זה מה שרואים מחלון החדר שלי כאן בעיר פוסנבג. זה מה שרואים, הרגע נכנסתי לחדר אחרי השייט מסביב לאי הציפורים רונדה. ואתם רואים שם את הגשר ממול? תכף, אני אגדיל לכם. אוי, שאי אפשר להגדיל כאן כשאני עושה את זה. לא משנה, תאמינו לי שיש שם הגשר. וזה גשר שמוביל לאי הציפורים. אז זהו, או שלא. נדמה לי שכן. טוב, אז עכשיו אנחנו יורדים לאכול ארוחת ערב. וכמו שאתם רואים, מזג האוויר סגרירי משהו. עדיין אור. אז להתראות בינתיים.